בן אדם היה חווה שאין לו בחירה, לא היה לו רצון. אתה לא יכול לרצות כשאין לך בחירה. קודם כל, אז עזבי אותי עם המדכאת, השאלה מה האמת? מאוד מדכאת, קטסטרופלית. קודם כל, השאלה, קודם כל זה לא רע כל כך, שתביני. לתשומת ליבך, הדבר הכי רע בעולם, במקרה הוא גם הכי טוב. כי הכי טוב והכי רע באים מאותו נקודה. זאת אומרת שאם תעשי יותר רע, יותר רע, יותר רע, יותר רע, תגיעי למקום של הכי טוב. ככה שתהיה רגועה שביום שתהיה מדוכדכת בשלמות, תרגישי הכי טוב בעולם. בסדר, זה קודם כל תירגעי, אל תפחדי מהרע. עכשיו השאלה היא ברמת העיקרון, האם מה שאמרתי זה נכון או לא? קודם כל אמרתי משהו בסיסי, אם בן אדם היה חווה שאין לו בחירה, לא היה לו רצון. מתי אתה רוצה? לא, שאתה חושב שאתה יכול לשנות. אבל אם בא לך לעשות משהו... אז תעשה. טוב. אז מה השאלה? בא לי והרצון, לא, זה לא אותו דבר? אני לא התכוונתי להגיד שהוא לא יחווה רצון. זה לא יהיה רצון אישי שלו, זה לא יהיה פרסונלי.